כאן היום מהרכבת. איזה כלי תחבורה חופר זה. חייבים לעדכן על כל מה שקורה כל הזמן. כן, אז מה זה חופר, הרכבת? לתשומת לב הנוסעים. בעוד מספר דקות הרכבת תיכנס לתחנת בית יהושע. נוסעים נכבדים, נא לא לשכוח חפצים וציוד אישי ברכבת. בעוד מספר דקות נגיע לתחנת הרצליה. טוב, הבנו, תני לישון. אבל בכל זאת, איזה מערכת כריזה מדהימה זאת, איזה בסה שאין אותה בבית ספר. תחשבו לכם, במקום צלצול. לתשומת לב התלמידים. שימו לב, בעוד מספר דקות ייגמר שיעור מתמטיקה. נא לא לשכוח שליפים בכיתה. תלמידים יקרים, הגענו לסוף שיעור היסטוריה. השיעור הבא יארך בעוד 10 דקות, כמתוכנן. ואלאס, תני לישון. תלמידים יקרים, יאלי מתכוון להציע חברות לאלמה. נא לצלם ולעלות לאינסטוש. אולה מיוזיקלי. נכון, נכון, גם יש מלא טיפוסים הזויים בכיתה. מכירים את הילד הזה שמצייר רק עם הלשון בחוץ? אבל אם אני מכניס לו את הלשון לפה, נעשה לצייר. בתכלס עשית רק ככה, לא צייר. בסדר, ציירתי בלב. מה אתה רוצה? איך היא פחות מסמפת? את הילד החלפן הזה בכיתה, אתם מכירים אותו? המורה, אני יודע שכולם כאילו נתת שיעורים עד עמוד 35 בחוברת, אבל אם אפשר להתקדם עד עמוד 40, אני מה זה רוצה? יש גם את הילד הזה שנפצע מכל דבר. וואי, בואי. כאילו, איך שברת את היד משיעור תנ"ך? מה, ניסית להדגים איך מוציאים מים מסלע? ויש את זה שרק מעתיק, נכון? תגיד, אפשר להעתיק בך את העבודה? לא, מה פתאום, זאת העבודה שלי. מה אכפת לך, אל תהיה בולקרית. אני להעתיק. זאת העבודת שורשים שלי! אבל לא עשיתי... שלי! אבל לא עשיתי שיעורי בית... שלי! בסדר, שלך, עזבי אותי, מה הבעיה שלך? אבל בתכלס, הכל עדיף על הילד המעצבן הזה שעושה חיקויים כל הזמן. אבל הוא עושה חיקויים ממש טובים של סלפס, אז התחלנו למכור ברכות לבר מצווה. נגיד ליאור נרקיס. אוקיי. ערב טוב לך, את מושלמת. עכשיו חוגגת בת מצווה, שיהיה לך הכי כיף בעולם. אבל אז נתן גושן התעצבן עלינו, אז... מה, הוא שמע שאנחנו עושים חיקויים שלו? אז הוא התחיל לחוס, כן. שלא תעזו לעשות חיקוי שלי, אני לא בגיל שלכם. למה, בן כמה אתה? עוד יומיים בן 26. תודה רבה לכם, היה לנו הכי כיף בעולם אתכם. אז אם נשמע לי, שיהיה לכם יום טוב. רגע, אבל יש עוד מישהי שרוצה להיפרד. אוקיי. ובופיצלי ביבי בוי, אוונצ'ה. ובופיצלי ביבי בוי, אוונצ'ה. תודה רבה, נוקי, על האפשר, אני אלכת.